אז אם את מוצאת את עצמך רודפת אחר מישהו, את צריכה לראות את הסרטון הזה. כי אפשר לשנות את זה. אם הוא עדיין שם, אתם עדיין נפגשים, עדיין יש איזשהו קשר, אז באמת אפשר להפוך את הדברים. איך אפשר להפוך את הדברים? קודם כל, שלב ראשון, את צריכה להפסיק. לרדוף. עכשיו יש לחץ מאוד גדול. כי בטח מן הסתם אין לך כל כך הרבה חיים, את עסוקה לגמרי בדרמה הזאת, ופתאום יש לך לחץ, לא צריך קשר. אני חייבת לברר מה קורה. אני חייבת ליצור קשר שאחרת הוא ייעלם לגמרי. ואז את עולה על האוטובוס הזה של מנסה לקבוע, הוא מלך אולי, ואז את כועסת שלא קבעתם, וכל הסיפורים האלה מרגישה קטנה, רודפת. הדבר הראשון הוא להפסיק. להפסיק ליצור קשר, לא ליזום כלום. עכשיו, את אומרת, אני לא איזום, גם הוא לא איזום. אם הוא לא איזום כלום כשאת לא יוזמת, כנראה הוא בכלל לא רוצה, וטוב מאוד שאנחנו שם, ואת זה צריך לקבל, את זה את צריכה להפנים, אחרת אתה אוטובוס לגיהנום. הדבר ראשון, לא ליזום. עכשיו, הוא כן איזום, הוא יבדוק, הם תמיד בודקים. מה קורה? האם היא עדיין שם? האם אם נרצה פיצה, היא עדיין שם, אני יכול לקבל פיצה? ואז... את אמרה לו, שתשמע, אני עסוקה היום, נדבר מחר, אני בדיוק יוצאת, נדבר בערב. זה לא משחקים, זה אני מראה שאני לא כל הזמן available, שאני לא כל הזמן יכולה, שאני לא כל הזמן פנויה, ואז הם מתלוננים. רגע, אז מה את עושה עכשיו? מה, לא, אין לך זמן הערב? ומה, מה את הולכת לחבר עכשיו? ואת אומרת לו, סליחה, אני ממש מתנצלת, אבל אני מאוד עסוקה. זה הכל. פתאום הדברים מתהפכים. פתאום בן אדם שהרגיש שאת בקיס שלו, ושאת רודפת אחריו, ושהוא בכלל מוטרידה אותו, ולא נעים לו, וכל הזמן את רודפת, היא אובססיבית אליי, ולא נוח לי, ואני הקורבן. פתאום הוא, וואלה, אני מאבד אותה. זה קורה ביום אחד. אבל את צריכה להיות נאמנה, לא להיבעל. כשהוא עושה לך שיחה ואומר לך, אז מה קרה שהתרחקת? אמרת לו, לא התרחק ממני, אני פשוט עסוקה. ובמקביל, את צריכה לעוף על חייך. שיהיה לך חיים, דברים שמעניינים אותך בחיים. גם שיש לך דברים שמעניינים, דרמה רומנטית נורא מעניינת, והיא נורא לוקחת. אבל בטח אם אין לך ואתה יושב כל היום בבית, אז ברור שיהיה לך קשה לא ליזום, לא ליצור קשר, לא לענות ישר. אז רגע אחד, וברגע שאת באמת שמת את זה במקום שאת אומרת, אני בעצם על אוטובוס שבסוף יזרקו אותי בו, אז לכן עדיף לי לסכן את הכל ולהיות מוכנה לוותר, ועשית את ההכנה הנכונה, כמו שאני למד בקורס לי שאני רוצה להמליץ לכם עליו, איך בחמישה צעדים להפוך ולגום לרדוף אחר כשהוא מתרחק, את עושה את ההכנה הזאת ואומרת לעצמך, אני מוכנה לראות את עצמי בלי הקשר הזה. אני מוכנה לראות את עצמי ובטרת. זה הכל, זה ההכנה הכי חשובה. ואז בא ואומרת, אני לא עונה. אז מה, אבל גם הוא לא עונה? לא קרה שום דבר. אז היא לא מצחן בעיניו שלא עניתי ישר. אז לא מצחן בעיניו, אז הוא עושה פרצוף. טוב מאוד. אז הוא קצת כועס, זה אוף סוף הוא כועס. זאת אומרת, לא מתקשרת, והוא תמיד נח מחייך עייף כזה, אז לא היום, לא נורא מאמי. פתאום הוא קצת כועס. פתאום זה לא כמו שהוא רוצה. פתאום אתה טון טופ. אבל לאנשים מרצים זה קשה, שאחר לא מרוצה מהם, שפתאום הוא אומר לך, אבל אני, למה לא חזרת אליי? לא חזרתי, הייתי ממש עסוקה. אז בכלל אוכפת לך, לא, מאוד אכפת. זה השיחה שרצית, זה שהוא התלונן. זה מה שרצית, תעמדי בזה, תעמדי בשיחה הזאת. אז אם את רוצה לעשות את העבודה הזאת, קחי את הקורס שלי, אחלה קורס, חמישה צעדים עם תרגולים, ובדיוק אסביר לך איך לעמוד בקרייבינג הזה, איך לשפר את חייך, שיהיה לך חיים, איך להיות מוכנה לוותר עליו, ואיך לעשות את הצעדים, ללכת אחורה, והמצב יתהפך. הנה הלינק נמצא, אם אתם בטיק טוק, אז זה בתוך הפרופיל שלי, ואם אתם במקום אחר, יש פה את הלינק, כנסו לקורס, תעשו את העבודה, והיחסים יתהפכו.